לפני הרבה שנים, בשנות ה-80. ראינו וידאו, שמענו קסטות, בג'קטים היו קריות, לא לבנים, לבנות. לבנים הייתה בנדנה, התספורות היו מדליקות. במקום טרנס היה ברקדאנס. אני נראיתי כך, ואבא שלי נראה כך, והחיים שלנו נראו הכי שנות ה-80. חוזרים לשנות ה-80 עם סדרה קומית חדשה. הייתי נותן הרבה לירות כדי לחזור לשם. שנות ה-80, פרק הבכורה, בערוץ הישראלי.